פרק כ"ד. ויוסף אפיה אדוני לחרות בישראל, ויסת את דוד בהם לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. ויאמר המלך אל יואב, שר החיל אשר איתו, שוט נא בכל שבטי ישראל, מדן ועד באר שבע, ופקדו את העם, וידעתי את מספר העם. ויאמר יואב אל המלך, ויוסף אדוני אלוהיך אל העם, כהם וכהם מאה פעמים, ועיני אדוני המלך רואות, ואדוני המלך, למה חפץ בדבר הזה? ויחזק דבר המלך אל יואב ועל שרי החיל, ויצא יואב ושרי החיל לפני המלך לפקוד את העם את ישראל. ויעברו את הירדן, ויחנו וערוער ימין העיר אשר בתוך הנחל הגד ואל יעזר. ויבואו הגלעדה ואל ארץ תחתים חודשי, ויבואו דנה יען וסביב אל צידון, ויבואו מבצר צור וכל ערי החיבי והכנעני, ויצאו אל נגב יהודה באר שבע, וישוטו בכל הארץ, ויבואו מקצה תשעה חודשים ועשרים יום ירושלים. וייתן יואב את מספר מפקד העם אל המלך, ותהי ישראל 800,000 איש חיל שולף חרב, ואיש יהודה 500,000 איש. ויחלב דוד אותו, אחרי כן ספר את העם, ויאמר דוד אל אדוני, חטאתי מאוד אשר עשיתי, ועתה אדוני, העבר נא את עוון עבדך, כי נשכלתי מאוד. ויקום דוד בבוקר, ודבר אדוני היה אל גד הנביא, חוזה דוד לאמור, הלוך ודיברת אל דוד, כה אמר אדוני, שלוש אנוכי נוטל עליך, בחר לך אחת מהם, ואעשה לך. ויבוא גד אל דוד, ויגד לו, ויאמר לו, התבוא לך 7 שנים רעב בארצך, ואם 3 חודשים נוסך לפני צריך, והוא רודפך, ואם היות 3 ימים דבר בארצך, עתה דע וראה מה אשיב שולחי דבר. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, ניפלה נא ויד אדוני כי רבים רחמיו, וביד אדם על אפולה. וייתן אדוני דבר בישראל מהבוקר ועד עת מועד, וימות מן העם מדן ועד באר שבע 70,000 איש. וישלח ידו המלאך ירושלים לשחתה, וינחם אדוני אל הרעה, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב, עתה הרף ידיך. ומלאך אדוני היה עם גורן הערב נא היבוסי. ויאמר דוד אל אדוני בראותו את המלאך המכה בעם, ויאמר, הנה אנוכי חטאתי, ואנוכי העוויתי, ואלה הצאן, מה עשו? תהינה ידך בי ובבית אבי. ויבוא גד אל דוד ביום ההוא ויאמר לו, עלה הקם לאדוני מזבח בגורן ערבנה היבוסי. ויעל דוד כדבר גד כאשר ציווה אדוני. וישקף ערבנה, וירא את המלך ואת עבדיו עוברים עליו, ויצא ערבנה, וישתחו למלך אפיו ארצה. ויאמר ערבנה, מדוע בא אדוני המלך אל עבדו? ויאמר דוד, לקנות מעמך את הגורן, לבנות מזבח לאדוני.
ותעצר המגפה מעל העם. ויאמר ארוונה אל דוד, ייקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו, ראה הבקר לעולה, והמוריגים וכלי הבקר לעצים. הכל נתן ארוונה המלך למלך. ויאמר ארוונה אל המלך, אדוני אלוהיך ירצך. ויאמר המלך אל ארוונה, לא כי קנו אקנה מאותך במחיר, ולא אעלה לאדוני אלוהי עולות חינם. ויקן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף שקלים 50. ויבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויעתר אדוני לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל.